קודם כל רוצות להגיד המון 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 תודה קודם כל לכם שבאתם ושרדתם את התלאות ואת הדחיפות ושבאתם באמת ועשיתם לנו אחלה ערב לא, תפרגנו לעצמכם, תודה רבה אנחנו כאן כל יום שלישי שיער מתחלף לא, איזה הורס עוד אבל רבקה זוהר בחופשת קיץ אני פרינסס ליה עם סרטן הילדה שלי לא היו קינים בתורים ולכלבים, הכלבים אביבה? לא קוראים לי אביבה, קוראים לי אביה אביה, איזה שם זה? זה מין שם